פושעים בלילה, בלי כלום. עזבנו כל מה שהיה לנו, ושהגענו לפה, מבגדד, מאימן. ושהגענו, ודאי תודן השם שהיה לנו, נשמתנו נשארו. כשהגיע סבא שלי ב-1951, אף אחד לא היה בזמן לרשום סיפורו. כשהגיע אבא שלי ב-1971, אף אחד לא היה לו עניין להקליט אותו. אני עכשיו כמעט בן 60, והילדים שלי נולדו בחרות בלונדון. אני מבקש שהוועד הזה תשקול שאין לכם הרבה זמן. החלון לרשום ולכתוב ולשמוע סיפורים זה לא הרבה. ואני מאחל לכם מזל ולעבודה הקשה הזאת והאחריות ההיסטורית הזאת.